השבוע הייתי בחתונה, הייתי המום. חתונה של הרב, שאת הרב גרוסמן מגדל העמק, השם ישמור אותו, אז בן אחיו, הוא בשכונה שלי, הרב נחמן גרוסמן, השם ישמור אותו, והייתי שם בחתונה, חתונה גדולה, של חסידים, שמחה גדולה. אז אבא שלו, של הרב מהשכונה שלנו, שהוא אח של הרב גרוסמן מגדל העמק, סיפר. הוא אמר לי, הנאצים הרי היו בדרך לארץ ישראל. אתם יודעים את זה. מה שמה ביעבד זכרה. גולדה מאיר ומשה שרת. שניהם ניגשו לאדמור מי, שכחתי איזה אדמור הוא אמר לי, לאדמור, אחד הגדולי האדמורים, ושאלו אותו, לברוח או לא לברוח? מה? מה אתם כאילו השתגעתם? זו כפירה חילונית. אתה שואל רב בעניינים ביטחוניים? נאצים בדרך, תברח! תראו מה זה היו אנשים של פעם, אפילו שהם היו חילונים, הם ידעו. רב, הוא רואה מה נעשה למעלה. אתם יודעים מה אמר להם? הם לא יגיעו לפה, שבו בשקט. אין לאן לברוח ולא צריך לברוח. אתם יודעים שהנס? אתם יודעים מה היה הנס? הנס שלך היה? אתם יודעים? איזה נס היה? למה הם לא הגיעו לפה? רבותיי, נאצים, ימח שמה, מכונת מלחמה משומנת, חיות. אתם יודעים מה קרה? תקשיבו טוב. בפוקס! פוקס, פוקס, ממש פוקס. הם באו בדרך, וכשהם היו בדרך לכאן, לא זוכר איפה זה היה, הם עברו בדרך סוריה או בדרך מצרים, לא זוכר אחד משניים, והם רצו לשתות, הם היו צמאים, לא היה להם כבר מים. היה שם צינורות של מים, שהם רצו לשתות מהם. אז הם נקבו את הצינורות ושתו. נו, מה הבעיה? יש להם מים, הם מגיעים עד לפה. אתם יודעים מה קרה? בדיוק באותם ימים, שבוע לפני, המצרים או הסורים, מי שזה היה שם, רצו לבדוק את הצינורות האלה, אם הם טובים, החליפו אותם, והיו זורים בפנים מים מלוכים של ים. הם שתו את המים המלוכים, לא שרדו, כולם מתו. הם לא הצליחו להגיע לארץ ישראל. בפוקס, בדיוק שמו מים של ים. כל החיים זרם בזה מים מתוקים, עכשיו מים של ים. כולם מתו, הלכו לעזאזל, ברוך השם. בקרוב אצל כל שונאי ישראל.